בואו נגיד שלום לתומר אלדובי, איתנו פה באולפן. תומר, שלום לך. שלום. מנכ"ל התנועה למאבק באנטישמיות ברשת. ואתם, אפרופו יום השואה הבינלאומי, מספרים על תופעה מרגיזה, מטרידה, הרבה יותר מטרידה ממרגיזה, המון אנטישמיות מחודשת, אנטישמיות ברשתות החברתיות. המון אנטישמיות, המון הכחשת שואה, שבכל הרשתות החברתיות כמעט ולא יורדת מהרשת. אנחנו רואים את זה בעיקר בכל מה שקשור להכחשת שואה, כמובן סביב יום השואה הבינלאומי, אבל גם עוד קודם לכן, מאז מגפת הקורונה, עלייה מאוד חריפה באנטישמיות. בואו נראה כמה תמונות ודוגמאות ששלחתם לנו. מה אנחנו רואים על אתה לא רואה את המסך, אנחנו רואים... אני רואה איזה ציוצים, אינסטגרם, המון דגלים עם צלבי קרס מול דגל ישראל, כל מיני... אבל אתה תשים לב שזה כביכול אנטישמיות במסווה של אנטי-ציונות, כאילו הם רוצים לשחק אותה, לא, אנחנו לא כמו פעם. כן, עם דגלים עם צלבי קרס. דגלי ישראל והדגל הנאצי ביחד, כביכול זה הדרך שלהם להסתיר. תגיד, תומר, מה ההיקפים? ההיקפים מאוד מאוד גדולים, ההיקפים גם של האנטישמיות שלא קשורה למדינת ישראל, לא קשורה לציונות, הם גם מאוד מאוד גדולים. ראינו בשלושה חודשים האחרונים בערך 2 מיליון אזכורים שקשורים לשואה, להכחשת שואה, לעיוות של השואה. זה המון. זה המון אזכורים, בעיקר אגב ברשת טוויטר, ברשת טיק טוק המצב דווקא יותר טוב במובן הזה, אנחנו רואים שם תכנים אנטישמיים פחות בולטים, פחות אלימים באופי שלהם, אבל התופעה הזאת היא לא פוסחת על אף אחת מהרשתות, בהיקפים מאוד משמעותיים. וכשאתם מסתכלים בתגובות, מה התגובות שרואים למשל יותר? יותר אנשים שיוצאים נגד הפוסטים האלה והציוצים האלה, או יותר תמיכה, לייק? אנחנו רואים בעצם התפשטות של התכנים האלה, בן אדם אחד שהוא אנטישמי מפיץ את זה לחברים שלו, חברים ממשיכים להפיץ את זה לגורמים אחרים. אנחנו רואים מעט מאוד תגובות פרו-ישראליות או נגד התכנים האנטישמיים לצערנו. מה שאנחנו עושים בארגון זה להכשיר בני נוער, להכשיר סטודנטים שבעצם ילחמו בתופעה ויגיבו נגד הדברים האלה. כמובן שזה לא מספיק, במשאבים מאוד מצומצמים, אנחנו מצליחים להכשיר כ-200 מתנדבים. יש לכם פעילות שאתם עושים ביחד עם משרד החוץ, או שכלום? זאת שאלה טובה מאוד. משרד החוץ, אנחנו פועלים איתו בשיתוף פעולה נהדר. לצערי, משרד התפוצות, שם הקשר לעתים הוא יותר מאתגר. הדוח שהם פרסמו לאחרונה הוא חשוב, הוא מבורך, אבל בסופו של דבר אנחנו לא מאמינים רק לדעת שיש כמות מאוד גדולה של תכנים, אנחנו מדווחים, אנחנו רוצים להסיר אותם, ואנחנו מאמינים שהמספר הוא חשוב, אבל גם לצמצם אותו עוד יותר חשוב. תומר, תגיד, יש גם חלוקה לפי מדינות, איפה המקום היום הכי אנטישמי? כן, אנחנו בעצם רואים שדווקא בארצות הברית, מה שחשבנו פעם למקום שיכול להיות יותר טוב לעם היהודי, אנחנו רואים שם המון תכנים אנטישמיות מהימין הקיצוני, מהשמאל הקיצוני, וכמובן גם במערב אירופה. הקושי הכי משמעותי הוא דווקא להסיר תכנים בשפה הרוסית, בשפות סלאביות, שם אנחנו כמעט ולא מצליחים להסיר אף תוכן, שוב, בגלל הרשת החברתית. אני ראיתי דרך אגב שלפי הדוח שלכם, בבריטניה נשבר שיא שלילי של שנים, בתקריות אנטישמיות, וצרפת היא שיאנית, ללי, תקשיבי, צרפת היא שיאנית בתפוצת האנטישמיות ברשת. האמת שבצרפת אנחנו רואים בשנים האחרונות כאילו קיצוניות של המוסלמים, אבל אני חושבת שכל אירופה סובלת מזה. ומה שמספרים לנו פה עכשיו, שארצות הברית, זו הפתעה מאוד גדולה. אני גם הרמתי על זה גבה. הפתעה מאוד גדולה. ללי, על צרפת, מה את מכירה? מכירים את זה לא רק מהרשתות החברתיות? אלא מה? בטח, בטח. זה פשוט מי שמבין קצת בצרפתית, ואני שמחה מאוד שעוקבים גם אחרי חשבונות בצרפתית, כי זה היה משהו שהיה חסר הרבה שנים. הרבה שנים היה יותר נוח, אני מבינה את זה, לעקוב רק אחרי חשבונות באנגלית, כי כולם מבינים. אני ממש שמחה, כי זה פשוט קטסטרופה מה שהולך שם. אני מעניין אותי גם מה קורה במדינות הערביות, אם גם שם... אבל אתה לא מצפה, אתה מצפה אולי מאירופה. תקשיב, אני לא מצפה מאף אחד. נכון. שזה יש מדינת היהודים, תבואו לפה. בדיוק, ואז השוטרים יברחו. אם אנחנו מוציאים את הנתונים האלה החוצה, מחוץ לרשתות החברתיות, אנחנו בצרה צרורה. נכון, בעצם הקשר בין מה שקורה ברשת, מה שקורה במציאות, הקשר הזה הוא הדוק מאוד, ראינו את זה לפני 3 שנים בבית הכנסת בפיטסבורג, אנחנו בעצמנו בארגון גם מנענו איזושהי תקיפה נגד יהודים בארצות הברית לפני מספר חודשים,
בסופו של דבר, כשאנשים באים ותוקפים יהודים בכל העולם, הם מושפעים ממה שהם קראו ברשת, מה שהם חושבים על היהודים, וזה מה שאנחנו צריכים להוריד אותו. אנחנו בעצם פועלים בעיקר ברשת החברתית, יש ארגונים שפועלים ומאבטחים בתי כנסת, ואני באמת שואל למה אנחנו לא פועלים יותר בשיתוף עם משרד התפוצות, למשל, עם ארגונים אחרים. למה באמת? אני חושב שאחד האתגרים הוא שאנחנו כולנו צריכים לאחד כוחות ולהבין שיש כאן נוער ישראלי, יש כאן סטודנטים ישראלים, יש כאן עולים חדשים שרוצים לעשות משהו, אנחנו כארגון מאפשרים להם להתנדב, לקבל את הידע, ואנחנו צריכים בעצם להרחיב את זה. יפה. תומר אלדובי, מנכ"ל התנועה למאבק באנטישמיות ברשת, תודה רבה לך. תודה רבה. ואתה